כי בכדי לומר סליחות צריכים לבוא ממוצאי מלוכה. יש אמירת סליחה שהיא סליחה של טירוף הדעת. סליחה, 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 די, די, סליחה. אבל יש סליחה שהיא באה לעומק הנחת ממוצאי מנוחה. מוצאי מנוחה, אחרי שאדם זוכה לכל הנחת שבעולם, האדם מתייצב לפני ריבונו של עולם, אומר ריבונו של עולם, את אוזנך ממרום, שומע תפילה, כי אתה רב סליחות ובעל הרחמים. אני כבר לא זוכר איזה מספר שנה זה שאנחנו נפגשים כאן, אבל יש משהו מאוד מיוחד במפגש הזה. ציפייה גדולה, ציפייה גדולה ועצומה שכבר יגיע הזמן הזה שהרב נועם יתחיל לנגן לאט, לאט, אתם שומעים לאט. אני שומע את זה באוזן. הרב נועם מאוד אוהב שמנגנים את זה לאט, כי סליחה לא מבקשים בחטף, סליחה מבקשים מהעומק. תגיד לאט. והקריאה הזאת, השיבנו השם אליך ונשוב וחדש ימינו כקדם, זוהי קריאה שמגיעה מעומק ישוב הדעת של אדם שהרבה הסתובב והרבה עבר עליו במהלך השנה. כמה הרפתקה עדו עליי. ובסוף שנה אדם עומד והוא כבר כולו בשל. בוא נתחיל להגיד סליחות. חסר לי. חסר לי כי הנפש רוצה לשוב למקומה, הכל רוצה לחזור חזרה למקומו, והכל זועק תשובה. בדיוק ביום חמישי האחרון למדנו יחד עם החבורה שכבר לומדת הרבה שנים ביחד שפת אמת בפרשת ניצבים. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, חלק מהפרשנים אומרים שהמצווה הזאת זה מצוות התשובה. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, אומר השפת אמת. אנשים חושבים שמצוות התשובה זה להתוודות על חטא כזה וחטא אחר שעשו. אבל האמת היא, אומר השפת אמת, תשובה כשמה כן היא. אני רוצה לחזור חזרה אל נקודת המוצא. רוצה לחזור חזרה אל נקודת השורש, כמו שהשפת אמת מתבטא. נקודת השורש, נקודת ההתחלה, זה היום תחילת מעשיך זיכרון ליום ראשון, לחזור חזרה אל נקודת השורש. ריבונו של עולם, אני כבר מתגעגע לחזור לשם. לשמוע עוד פעם את ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, ולהתחיל עוד מסלול אחד של חיים, של שנה. שנה שיש בה שינוי ושנה שיש בה שני הדברים. הכל חוזר, אבל הכל כל כך שונה, בעזרת השם, יהיה שונה. נעשה את זה שזה יהיה שונה. אבל בכדי להתחיל מחדש צריכים לחזור חזרה עם נקודת ההתחלה. ונקודת ההתחלה היא נקודת השורש, ונקודת השורש זה ראש השנה. הכל מתחיל בראש השנה. ואולי, אולי באמת בגלל זה לא מבקשים מחילה על חטאים בראש השנה.
כי בראש השנה זה לא התעסקות בחטא זה או בחטא אחר. ראש השנה זו היציאה מכל סיבוכי החיים אל נקודת השורש, ודי לנו בזה. ברגע שבן אדם נמצא שם במקום הזה, עבודת התשובה שלו כבר נעשתה. יבוא עוד יום כיפור ויעשה את עבודת התשובה הפרטית, אבל עבודת התשובה הפרטית שתבוא, כל כולה תיקח את כוחה ותשאב את כוחה מנקודה אחת, לשוב חזרה אל מקומי. וכמו שרב סולובייצ'יק אומר, הביטוי תשובה נמצא פעם אחת בכל התנ"ך. תשובה כתשובה. ותשובתו הרמתה כי שם ביתו. תשובתו הרמתה כי שם ביתו. אדם יוצא מן הבית לשנה של נדודים. הוא מסתובב, הוא מסתובב, הוא מסתובב, הוא מסתובב, אבל תשובתו הרמתה כי שם ביתו. אל נחלת אבותינו אנחנו שווים. זה שלנו. זה לא איזה משהו שהוא זר לנו. הנקודה הזאת היא הנקודה שלנו. ותשובתו הרמתה כי שם ביתו. זוהי תשובה. ובתשובה הזאת יש כל כך הרבה געגועים. יקיריי, התגעגענו. התגעגענו פה לשבת יחד. התגעגענו שוב להרגיש את ההרגשה הטבעית והפשוטה הזאת, כי שם ביתו. לחזור חזרה אל הבית. ומשום כך, עבודת הסליחות לא תהיה עבודה של ייסורים, של דמעות, של איזשהו כאב, אלא להפך. עבודת התשובה, אומר השם משמואל, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך על מצוות הבאת ביקורים, שזה גם כן להחזיר הכל אל השורש. אומר השם משמואל, כמשל בן המלך השב מן השביה. אנחנו בן המלך השב מן השביה, והצלילים שמלווים את בן המלך ששב מן השביה אינם צלילים של דיכאון, של כאב, של ייסורים, אלא הם צלילים של געגועים. הם צלילים של רצון לחזור הביתה. באמת, כיוון שאני מדבר על זה, אז רציתי לשתף אתכם באיזשהו רעיון שעלה לי השנה, לא פחות ולא יותר, בתשעה באב. אומר לכם שאבא שלי היה רגיל להגיד לי כל תשעה באב, הוא אומר לי, אתה לא יודע מה זה תשעה באב, כשאנחנו הולכים לבית הכנסת בחוץ לארץ, אז השקוצים היו זורקים עלינו אבנים לתשעה באב, ידעו שאנחנו ככה נלך ונספוג, זורקו עלינו אבנים. פה בארץ הקודש קשה להרגיש תשעה באב, הוא אומר לי אבא שלי, קשה להרגיש תשעה באב. וחשבתי על זה, שמה שהיה בחוץ על הארץ זה היה אבל, ומה שקרה מעת שחזרנו על אדמתנו וישבנו פה כבתחילה, האבל התחלף בגעגוע. ומכאן זין דנחמתה ותלתה דטיובתה, הכל געגועים. ריבונו של עולם, תרים אותנו. בנים שלי, שניים הגדולים, למדו בישיבה לצעירים. היה לי מנהג כזה שבכל פעם שהייתי נכנס לישיבה, הייתי ניגש ללוח המודעות והייתי מסתכל מה כתוב. וזה היה בשבילי איזה חתיכת לימוד על המקום שהבחורים נמצאים בו. אחד מהבחורים מספר את הסיפור הבא, הוא כותב את זה בעלון של הבחורים הצעירים, הוא כותב איזה מין סיפור כזה.
אומר, אני מתפלל בישיבה תפילת ערבית, ואני מתחיל 18, והנה, מי שמכיר את הישיבה לצעירים, הכניסה הדלתות זה מאחורה. בדלת האחורית נכנס בן של אחד האברכים, גורר אחריו חיתול, והוא בשלו, אבא, תרים אותי, אבא, תרים אותי, וכולם עומדים ב-18. אומר, אני מתפלל, אני אומר לעצמנו שהאברך הזה כבר ייגש אליו ויוציא את הדבר הזה החוצה ושיפסיק לבלבל לדעת המתפללים. אבל הוא בשלו, והאבא גם כן בשלו, הוא בטח יושב האבא באחד השורות הראשונות, הוא מתפלל בכוונה גדולה, אבל אלה שמאחורה הם כבר הופרעו על ידי האבא, תרים אותי. הוא מסתובב והולך והולך לאיתו, אבא תרים אותי, והבחור אומר, אני ממשיך ומתפלל, ואני כבר נמצא ואתה חונן לאדם דעת, ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, תיתן לו כבר דעת לאברך הזה, שיתפוס את הילד שלו, שיקח אותו החוצה, ואני ממשיך ומתפלל, ואני מגיע להשיבנו אבינו לתורתך, ופתאום אני שומע את הילד צועק, אבא, תרים אותי. אמרתי בליבי, תמשיך לצעוק, ילד יקר. השיבנו אבינו לתורתך, אבא, תרים אותי. וקרבנו מלכנו לעבודתך, אבא, תרים אותי. ואחזירנו בתשובה שלמה לפניך, גבר, אבא, תרים אותי. זהו, געגועים. התגעגענו הרבה, אבל ברוך השם, כעת אנחנו פה, ואנחנו מתחילים הלילה הזה את עבודת התשובה של ערב הימים הנוראים. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, וימלא את געגועינו, וירים אותנו. כמו שכתוב בגמרא בירושלמי, שאם ילד מחזיק אבן ביד בשבת, אסור להרים את הילד, כי זה טלטול מוקצה. אבל אם יש לילד געגועים על אביו, מותר להרים אותו. האמרה אמת ככה עושה מזה תורה גדולה, הוא אומר, אם יש לו געגועים. ריבונו של עולם, יש הרבה אבנים בכיסים שלנו, אבל יש לנו געגועים, אז תרים אותנו.
שלנו.